רבי לאו שטרית הצדיק מזכה אותנו לבוא הערב הזה להילולתו של רבי שלום שבזי ורבי שלום שרבי. שתי הצדיקים האלה בקום המדינה, רבני תימן, לא ידעו מתי לעשות את ההילולה לרבי שלום שבזי. הביאו איגרות לכל גדולי רבני תימן וקבעו והחליטו לעשות ההילולה ביום הזה כאחד. מה הזכות הנפלאה לכאלה צדיקים? במה הצדיקים האלה מסכו? הזוהר הקדוש כותב, על ידי הזוהר ניצא מהגלות לגאולה. הצדיקים האלה מסכו בתורת הקבלה. מה זה לעשות בקבלה? לקבל דור אחר דור, להעביר את הדברים לעם ישראל. ועד אני אגיד לכם איזה רעיון קטן בפרשה. כולכם שמעתם את הקושייה של אור החיים הקדוש. מה נאמר בפרשה? לך בוא אל פרעה. למה בוא אל פרעה? לך אל פרעה. למה נאמר בוא? אז אחד מההסברים, תראו, הזוהר הקדוש כותב, שבע מכות היה כנגד, שבע מידות, הידוע שיש לנו 10 ספירות, שבע מידות התחתונות, זה בקלות משה עשה את זה בהליכה. אבל שהוא הגיע לג' מידות העליונות, שזה ידוע, יש לנו בראש, יש לנו חוכמה, בינה ודעת, ומה יש לנו הכל, וידעת היום שבועות האל לבביך. מה מפריד בין הראש ללב? זה פרעה, אותיות עורף, שהם מבדילים בין הראש לבין הלב. כולנו יודעים, מצליח להכניס ללב, כמו שכתוב, וידעת היום השבועות האל לבביך. למה לא תשיב אל המוח? כי הלב, כמו שנאמר, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מה צריך להיות כתוב קודם כל? לא תטורו אחרי העיניים, אחר כך הלב. אלא עיקר היסוד הגדול זה הלב עצמו. לכן יש מושג לדבר אל האיברים. אם אדם מתבודד, בינו לבין הריבונו של עולם, מכניס את הדיבורים. הגמרא אומרת בראש השנה, למה השופר הוא עקום? למה הוא טיפה צריך להיות עקום? ליישר את הליבות העקומים. ולמה יש רעמים וברקים? הגמרא כותבת למה? ליישר הלבבות. זכינו להיות בדור של קיבוץ גלויות, זכינו לבוא לארץ הקודש. כל שכן לבוא לקריאת מלאכי, זה קריאה הקדושה. לא סתם זכינו לבוא לכאן, להילולה של רבנו רבי שלום שבזי, עליו השלום, היה משורר גדול. תראו את הפיוטים שלו, איך הוא רומז על הקבלה הקדמונית. יש את הקבלה העיונית, מתקופתו של הרמב"ן, דרך העיר של גרודנה שהיה בספרד, שהגיע גם לפת לפני 400 שנה, אחר כך היה את הקבלה של רבנו האריזה, בשנים לאחר מכן. הרב שבזי חיבר את כל הקבלה הזאת, עדת תפילות לבוא לציון, אני זכיתי להיות עם צדיקים ביהודי אתיופיה, בכותל המערבי. איך הם מתפללים לפני הריבונו של עולם? אתה רואה אותם בשתי ידיהם בכזה תנועה, תסתכלו, בית החנונים לפני השם, וקוראים על הרצפה לפני השם יתברך. איפה רואים כזה ביטול השם יתברך? היום אדם בא לבית הכנסת, וכשהוא אומר, ואני ברוב חסדך, סיפר על הרב מוצפי, בן ציון מוצפי, שהוא זכה להגיע למי? לבבא מאיר באשדוד. אמר לו, זהו, הגיע זמן תפילה, הגיע לבית הכנסת, איך שהוא מגיע מול הפתח, מה הוא אומר? ואני בחסדך, וכבר כל הפנים שלו אדומות, מההתרגשות להיכנס לבית השם, לבית הכנסת. זה ההבנה, וככה צריך להיות, להתרגש לבוא לבית השם. זכתה קריאת מלאכי, שיש כאן גדולי העולם, שזה היסטוריה של כל האומה היהודית. אני רוצה לגעת בדבר אחד, בגאון הצדיק המקובל האלוקי, רבי שלמה, בן רבי אברהם בן שבת. הרב הצדיק, רבי חיים פינטו, השם ישמרו ויחייהו, הוא היה במרוקו, הלך להתפלל אצל רבי שלמה בן שבת בכפר שנקרא תנארט. מקום 40 קילומטר, 50 קילומטר ממוגדור, סוארה. הוא מגיע למקום, אמרו לו רבי שלמה בן שבת, הרי שהרב היה בילדותו, הוא היה אצל הצדיק רבי יוסף אוחיון, יש לו ספר אבקת רוחל. אמר לו רבי שלמה, בן שבת, זה אור עליון. מגיע לציון שלו, הוא לא רואה קבר ולא רואה מצבה, וואלו. מה זה וואלו בערבית? כלום. הוא אומר, איפה הקבר?
פתאום בא לה וזה ערבי חדגס, ידוע שהערבים שם בתרומה של מרוקו הם עוד, הוא אומר לו, מה אתם מחפשים? לא בשפה, ערב טוב, שלום וברכה, מה אתה מחפש? איפה נמצא ציונו של רבי שלמה בן שבת? ולבואו אחריי, בפקודה, לא ב... אומר לו, הנה, כאן הוא נמצא. אומר לו, רבי חיים, למה פה נמצא? מה זה גימטריה? הוא אומר, יש איזה עץ, יש איזה אבן, סימן. הוא מביא עצים, מתחיל לקלף את האדמה. פתאום רואים מצבה, היא עולה ומצבת ועומדת. מצבתו של המקובל האלוקי, רבי שלמה בן שבת. רבי חיים מתרגש מהמעמד הקדוש הזה. מתרגש מהמעמד הקדוש הזה, הוא רואה ציון, ידע שזה בית העלמין, אבל לא ידע שכאן נמצא הציון. איך שפותחים הדבר, אמר רבי חיים, אם הקבר הזה נמצא פה, למה להשאיר אותו ככה לבד? מי יבוא לכאן? לילה, הכל הבנים נותן זאת, לא ידעו שהקבר נמצא? אמר, אולי ניקח אותו לארץ ישראל. הערבי אומר לו, זה רעיון טוב, מיד הביא כלי החפירה. רבי חיים בידיו לקח את הצדיק, העלה אותו לרכב, היה להם איזה מזוודה, פינו את כל המזוודה, אמרו לתת לגוי שלא יהיה לשית רח איזה יניקה, לתקלו כמה פרוטות, והערבי הזה נעלם. נעלם כלא היה. איזה התרגשות, איזה קדושה לשמוע, ורבי שלמה בן שבת ניצא עמנו בקריית מלאכי. איך אפשר לישון בלילה מקדם דבר? הרב פאזל היה ראשון לציון כותב, והמקובל האלוקי רבי אברהם בן רבי שלמה בן שבת. ולכן לבוא לדבר על הצדיקים, לדבר על הרב שלום שבזי, זה ביטול הבחירה לדבר על קדם צדיק, רבי שלום שבזי, זה לא עוד עדן קדוש, זה בגדולי הדורות, מהורי הדורות. אתם יודעים, אני אספר לכם דבר, מי שיפתח את עולם יזכה לשמוע דבר גדול. סיפר לי ידיד טוב שלי, יש לו אלפי תלמידים בארץ ובעולם, הוא עוזר לנתקעים בכל העולם. יש לו בן, הורים במרוקאית, מה זו? נגיד את זה בעברית, מסכן, מצא את זה בחורה, נאמר, יאללה חתונה, עושים לחיים והכל, הוא לא עובר איזה שבוע ימים, הבחורה מתקשרת, מה קרה? היא לא רוצה, לא רוצה, מה לעשות, אפשר להסתדר? אי אפשר להסתדר. עוד תקופה מגיע, עוד שידוך, גם מתבטל. הוא אומר, אני עוזר לכולם וכלב צרות יש לי, הוא יהיה כאן לקריית מלאכי. דאגתי לו שיבוא להתפלל במקום, והוא אמר, והרב הזה לא הולך עם פלאפון. כל פעם נהג אחר לוקח אותו, הוא מתבודד בירושלים, כל השבוע, רק בשבת הוא בא לבית, אבל שהוא רואה תורה הוא יוצא. והוא קורא את כל הספר תהילים, כשהוא יוצא מהשער, טלפון. אשתו חיפשה את כל הנהגים שיכולים להסיע את בעלה, הדקה הזאת התקשרה מספרה של הקלה, ומחזירים את השידור. תוך שבועיים חתונה. אז אמר, אני לא אקפי טובה, במקום הזה היה לי ישועה גדולה, אני פה עושה שבע ברכות בחצר של הצדיקים, בא עם שולחן מתקפל, אמר לי, תבוא, אמרתי לו, למה, אני בא לנס? מה אתך לבוא, אתה צריך להסתה בדבר? היה עוד איזה אחד, איזה, אסור להגיד תימני עקשן, אבל אחד שהוא תימני עקשן, אז היה אחד, מסכן, מצאו לו גידול בראש, עשו לו ניתוח, פותחים את הראש שלא נדע על הגויים, איך שפותחים, מה רואים? אמרו מיאטו, אמרו ניתוח 7-8 שעות, אמרו סגרו, אמרו ניתוח נגמר, המשפחה רועדים, מה זה נגמר? אדם חי? אומר כזה דבר, כל נגיעה קטנה, אנחנו נהרוג אותו במקום, אנחנו, אז הוא כבר מנועש מהחיים, אומר אפילו הרופאים, מתחילת ניתוח סיימו, אחרי כל הצילומים, אתם יודעים כמה זה עד שמגיעים לכזה מעמד, הוא ברח, כולם אמרו, מה נעשה? לא הרופאים, אמרו לו, יש כאן צדיק בקריית מלאכי, תבוא להתפלל, מה יש לך להפסיד? גבר, במלאך המוות מחכה לך בדלת, לך להתפלל. הוא בא לפה, גמר את כל התפילה והתהילים, אבל כשהם פתחו את הראש, לקחו חתיכה פנימית, זה כבר בתוך מה שנקרא. אמרו לו, זה זכר? אתה יכול לחיות עם זה עוד הרבה שנים. מי הפך את הממוות לחיים? מי הוציא אותו מגלות לגאולה? זה הצדיקים כאן, בקריית מלאכי. לכן לבוא ביום הזה, לכאלה מישועות גדולות רואים במקום הזה, רק צריך לנקות את המשקפיים, לראות כדי דבר. מה זכתה קריית מלאכי בכדי דבר? כאן זה היה נקרא צומת קסטינה, נכון? יש שם אוטובוסים. מה זה קסטינה? פעם היה כאן רכבת עד לסוריה. שם במקום הזה, כאן קריית מלאכי היה מקום עבודה זרה. להעביר גילולים מן הארץ. מה זה לשים צדיקים? תראו גם יש ליקוטי מוהר"ן. איפה משה רבנו נמצא?
מול בית פאור. משה רבנו נמצא מול בית פאור, זה מול זה עשה השם. לכן לא לחינם הצדיק רבי משה אמר פינטו ראה את המקום הזה ואמר דווקא כאן הבירור צריך להיות, זה מול זה. לכן זכינו שיש לנו את הצדיקים הגדולים, רבי ישעיהו פינטו כסף נבחר, רבי חיים ויטל, יש לנו גם את רבי שלמה בן שבת שהזכרנו, רבי אברהם מלכה הנזיר, סיפר כבוד הרב פתח את ציונו, מה הוא ראה? שערות ממש על ראשו. וקרוב יצא הספר כף נקי, שם תראו בספר את כל הקינות, איך אביב, הקף נקי, כמה מגדיר אותו. לכן היום הזה, בהילולה של רבי שלום שבזי, לא יודע בכל העולם מה זכו, רק יד מלאכי זכתה, כאן שלה שיטרית הצדיק מזכה אותנו, בהילולה של רבי שלום שבזי, אז זה נאמר, זה איכותו כל...